קוראים לי עדן, אני בת 10 ולומדת בבית ספר אופק שבמודיעין. סבא שלי גר בבלגיה, אבל הוא לא נולד שם. הוא נולד בברלין שבגרמניה. פעם, לפני הרבה שנים, כשהוא היה בכיתה ב' בן 7, הגרמנים הנאצים רצו להרוג את כל היהודים, וההורים של סבא חיפשו דרך להציל אותו. ושלחו אותו ברכבת מברלין, שם הוא נולד וגדל, לאנטוורפן שבבלגיה. כי באנטוורפן ליהודים מותר לחיות ובגרמניה לא. אני אוהבת שסבא מספר לי סיפורים והוא מאוד מצחיק אותי. בדרך כלל אני מתרגשת, אבל בסיפור הזה על הנסיעה לבד ברכבת, סבא שלי מתרגש. אולי בגלל שהוא נזכר שהוא היה קטן, אולי בגלל שהוא נזכר בפעם הראשונה שהוא נסע ברכבת, אבל לבד. אבא שלו קנה לו כרטיס לרכבת, עזר לו לעלות לקרון, ונפנף לו בידו כשהרכבת התחילה לנסוע. תמיד כשביקשתי ממנו לספר לי איך הגיע לבלגיה, היה אומר לי, אני אספר לך. לקראת יום השואה ביקשתי ממנו שוב שיספר לי, והפעם הוא לא התחמק. היה לו קשה. אף פעם לא חשבתי שסבא שלי יכול לבכות, והפעם זה קרה. הגרמנים אמרו, הילדים הקטנים לא מעניין אותם, הם יכולים לצאת מפה. ההורים שלי הלכו למשרד של הקהילה היהודית. מה אנחנו עושים עם הילד שלנו? אנחנו רוצים בכוח שהוא גם יוצא. אז הם מצאו איזה דרך, אמרו להורים שלי, הבן שלך הוא בן 7, הוא בסדר, הוא יכול אפילו לנסוע לבד. ומישהו יבוא לקחת אותו, ואנחנו נמצא לו איזה משפחה יהודי בבלגיה שנאמץ בינתיים, עד שההורים אולי גם יבואו. אז אמרתי, לא, אני לא רוצה לנסוע לבד, פחדתי. אז האבא שלי אמר לי, אני מבטיח לך, אתה תהיה שם לא הרבה זמן, אבא ואמא גם יבואו. הם לא היו בטוחים על זה, אבל הם רצו בכוח שלפחות אני יוצא בחיים. אבא סיפר לי, אסור לך להגיד שאתה יהודי ברכבת. אם מישהו שואל אותך, יש רק את הדרכון, אבל אל תדבר עם אנשים, אל תספר מי אתה ומה אתה עושה, ואני אגיד לך מה אתה צריך לענות אם יש שאלות ממשטרה. ואבא שלי שחק כזה תפקיד, הוא אמר, אני השוטר הגרמני, ואני שואל אותך שאלות. והוא אמר לי מה לענות. להגיד, אני נוסע לבלגיה ברכבת בגלל שההורים שלי בבלגיה. באתי לגרמניה לבקר את הסבתא שלי. וזה הוא אמר לי 1000 פעמים, אל תשכח את זה ואל תעשה טעות אם הם שואלים אותך. אל תספר את האמת, אל תגיד שאתה רוצה לברוח מפה, אתה תגיד שאתה חוזר הביתה. והבית שלך זה בבלגיה. והוא למד לי, אפילו אמר לי להגיד איזה עיר ואיזה כתובת. בעל פה הייתי צריך לזכור שאני גר בבלגיה, בעיר אנטוורפן, רחוב זה וזה, מספר זה וזה. כל זה היה שקר. מבינה? והוא עשה לי ככה, הכניס לי את זה בראש, אל תעשה טעות. תזהר מה שאתה אומר, ככה, ותשכח שאנחנו פה, ותשכח שאתה נוסע. טוב, היה לי ברירה.
בערב אם הזמינו מקום ברכבת, עשו לי ככה מזוודה, אני זוכר, קטנה, חצי מהתיק שלך, שבט היום. זה היה מזוודה עם קצת בגדים, וקיבלתי סנדוויץ' לדרך. זה היה הנסיעה בערך 15 שעות כל הלילה. כן, לא נסע מהר ועצרה בדרך, יש תחנות בגרמניה, כל מיני. קיבלתי לחמניות, כסף לא נתנו לי, היה אסור לצאת עם כסף בגרמניה. הגרמנים אמרו, אתה יכול לצאת, אבל בלי כלום. אל תביא שום דבר. הזמינו לי מקום, הביאו לי לתחנת הרכבת, אמרו לי, אחרון ביי ביי. וזו הפעם הראשונה שנסעתי ברכבת בחיים שלי. אז הסתכלתי ככה, פחדתי לצאת, ללכת לשירותים ברכבת, אפשר... לא רציתי לצאת, מפני שהמזוודה הקטנה על ידי, פחדתי שמישהו ייקח לי את הסנדוויץ' שלי ומה שהיה שם. ובאמצע דרך באה המשטרה הגרמנית, שבודקים כל הנושאים, כן, הדרכון ותעודת זהות. גם מכס, יש כזה ברכבת שבודק. אז הגיעו אליי, ואני, כאשר אני מסתכל על הבן אדם הגדול הזה, השוטר, ואני קטנצ'יק כזה. איפה הדרכון שלך? הנה הדרכון שלי. היה תמונה שלי, והוא בודק. איפה הכרטיס? קנית כרטיס לרכבת? אתה נוסע עד בלגיה, אתה נוסע לבוסל. מה אתה עושה שם? אני חוזר הביתה, אני אומר לו. טוב, בסדר, אוקיי. ועושים ללילה. רכבת ככה. וזה היה הרבה זמן. בשבילי זה היה כמו שזה אולי יומיים אפילו. הזמן לא עובר, וסוף סוף הגענו, מה שקוראים, הרכבת עובר גבול, כן? אבל לפני הגבול הוא צריך לעצור, ואז באים משטרה, בודקים טוב מאוד מי עובר את הגבול, כן? כמו בכל גבול יש בדיקה, ושוב פעם שאלו אותי איך קוראים לך ומה זה, וכל פעם אני יושב ככה, ואני עושה כאילו שאני רגוע, אני לא מפחד מהם, אבל בפנים פחדתי מאוד, אבל לא עשו לי בעיות במאוחד, ופתאום אני רואה שוטרים אחרים, בבגדים אחרים לגמרי, צבע אחר, שמדברים שפה אחרת לגמרי. אז זה היו השוטרים הבלגים שעולים גם כאשר עוברים את הגבול, באים את השוטרים הבלגים. והמשטרה הבלגית כדי לבדוק, שוב פעם, לא הבנתי מה הם שאלו אותי, אבל ידעו בבלגיה שהרבה ילדים, שיש ילדים יהודים שמנסים לצאת מגרמניה, והבלגים פתחו את הגבול, הדלתות, כדי לא רק לקבל, איך אומרים? להציל אותם, כן, הם ידעו מה שקורה, ידעו כבר קצת, והם אמרו, טוב, אם אתם מגיעים לבלגיה, אתם תקבלו אישור להישאר פה, אין בעיה, אנחנו לא שולחים אתכם בחזרה לגרמניה, בגלל שאתם גרמנים, אתם באים מגרמניה, אתה מבינה? וגם בהולנד, וסוף הגענו לתחנה האחרונה, זה היה ברוסל, הרכבת עוצר, וכולם, אני רואה כולם יורדים מהרכבת. וגם אני לקחתי את המזוודה, וירדתי מהרכבת, ואמרו לי, אל תדאג, אתה יורד מהרכבת, אתה מחכה על רציף? אומרים ככה, איפה שעולים ויורדים לרכבת. איך אומרים? רציף, טוב.
אתה תעמוד שמה, ויהיה איזו אישה עם מעיל כחול או שחור, אני לא זוכר, ואם אתה עומד ואתה מחכה לבד, היא תעבור לך והיא תגיד, קוראים לך מחתה? היא ידעה, הם ידעו מה השם שלי, אין לך מה לפחד, אתה הולך עם הגברת והיא יסדר לך, יביא אותך למקום שאתה צריך להגיע. טוב. ויורדים מהרכבת, וכולם לוקחים את המזוודות ויוצאים מהתחנה רכבת, ואני עומד ומחכה ומחפש את הגברת 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה. אין גברת, 20 דקות. ואז התחלתי לאט לאט לפחד אם איזה שוטר בא לשאול אותי מה אתה עושה, ילד לבד, קטן, שעומד, לא יודע מה, לא הבנתי השפה שלי. אני לא ידעתי מילה, לא צרפתית ולא היה לי גרוש, כיס היה אסור. לא היה לי כלום, לא מכיר אף אחד, לא יכול לדבר אפילו עם מי, ופחדתי. מה שלא הבנתי בתוך ילד, שאין כבר סכנה. אם יצאתי מגרמניה, הבלגים לא יעשו לי בעיות שאני יהודי. אבל את זה לא תפסתי טוב, ואני ידעתי, אסור לדבר. אסור להגיד מי אתה, מה אתה, אל תדבר עם אף אחד. ואני עומד ומחכה ומחכה ומחכה, אף אחד לא בא לקחת. התחלתי להיות בפאניקה רציני, לחזור לגרמניה, לעלות על הרכבת, לא היה לי אפילו כסף לקנות כרטיס, להישאר ככה ברחוב. מה יהיה איתי? ופתאום אני רואה יהודי שמסתובב בתחנה, שהיה צריך לנסוע, הוא יצא מאיזה רכבת, הלך ליציאה שלה, והיהודי, איך ידעתי שהוא יהודי? בגרמניה ראיתי איפה שסבתא גרה, הם היו גרים באזור של יהודים, בבתי כנסת, ושם היו כולם הרבה יהודים דתיים. כן? הדתי, עם הפיות ועם ואני רואה כזה בן אדם, עם אותו בגדים כמו בגרמניה, אז הבנתי שהוא אולי יכול לעזור לי. הוא אמר לי, אל תדאג, בוא איתי, תן לי יד. הוא הלך לקופה של תחנת הרכבת, הוא קנה 2 כרטיסים לאנטוורפן, כמו זה עיר אחר, כן שם. ולקח אותי ברכבת, וסיפרתי לו בדרך, הוא ידע, הוא הביא לי את הכל. והגענו לאנטוורפן, ושם הוא ידע איפה הקהילה היהודית, איפה המשחק שלהם. הוא הביא אותי לשם. הוא אמר, הנה, מצאתי את הילד הזה בתחנה בברלין, בברוסל, שהגיע מברלין. הוא היה לבד.